ננסה לזכור את הגרעין הראשון. חוויה לפני 40 שנה בערך, כמעט, כפר חב"ד, התוועדות חסידית. אני לא ידעתי מה זה. חברי שיושב כאן, יוסף מרטון, הביא אותי שם, וישבתי שם, לא ידעתי מה הניגונים, מה משמעותם, אני רק אהבתי אותם. ובין הניגונים שהם שרו בשיא הרצינות, איזה קול נמוך, קצת רוסי, באיפוק גדול, גם אחרי כמה כוסות יש, הרצינות נשאר, היה ניגון אחד שהיה שונה מכולם. הניגון הזה היה קודם כל ללא מילים, רק ממה, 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 מה זה? זה התחיל נמוך ועלה ועלה עד השחקים וכך ירד עוד פעם. אני הרגשתי שכשהם שרים את זה, זה לא סתם לחן לתפילה, יש הרבה לחנים שאנחנו שרים לתפילות. כאן כאילו הניגון עצמו תפילה. איך להגיד את זה? הם, גם החסידים ששרו, הם שרו את זה בשיא הריכוז, הם נכנסו לעצמם ושרו את זה באמת כהתבוננות על העולם. אני לא ידעתי אז מה הפירוש של הניגון. יותר מאוחר שכבר התוודעתי לספרי ניחוח, אז אני ראיתי את הפירושים של האדמו"רים. מדובר על הניגון של האדמו"ר הזקן, הניגון מספר אחד של חב"ד, ניגון ארבע בבות. ארבע בבות, ארבע שערים, ארבע קטעים, בעצם ארבע עולמות בקבלה, אבל בעיקר ארבע חלקי הנפש. השער הראשון מתחיל למטה, התנועות כבדות והכל יורד, יאי דאי דא דאי דא, או הירידה עוד יותר עמוקתי. זה בעצם מייצג לפי הפירושים את הנפש של האדם, הנפש השפלה, הבהמית, ששולטת, נשלטת על ידי כוח הכבדות. אבל יש עוד נפש באדם שיוצא כבר בבבה שנייה,
כאן כבר מדובר על רוחו של אדם, שיש בו כבר כוח רצון, והוא מנסה להתעלות. הוא עושה תנועות, ומנסה להגיד, אבל עדיין הכוח המשיכה שולטת, וגם לא הוא מצליח לצאת למרות שכבר איזה מוטיב של תקווה כבר קיימת. ורק בבא השלישית יש השתחררות. והשתחררות הזאת מביא אותנו לנשמתו של האדם. זה כבר עולם הבריאה. בגלל שזה לא רק חלקי הנפש, זה גם עולם העשייה שאנחנו נמצאים. וגם עולם היצירה וגם עולם הבריאה. המאבק המתחלל בנפשו של האדם, בין החלקים שונים שלו.